בשביל עצמך. יש לך עוד 10 שניות? יש כפיים לעידית? בואו נשמע מה הקהל אומר על עידית, תנו לה רעש, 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 רעש. מהממת. זאת הייתה עידית, את חוזרת למקום, מגיע לה כבוד גדול. אנחנו עוברים אל דוגמנית מספר 2. יפה לא פחות, מהממת לא פחות, קוראים לה... הנערת, לא זוכרים, אבל היא מהממת. קומי על הרגליים, והשיר הבא מוקדש לך. ממי, את עדיין שלך היום עושים אי כמה תיזהרי. יש פוש-אפ לדדיים האלה. מחיאות כפיים, מגיע לך חזק חזק. את בשבילך ממי, שיר מהמם. בואו ניתן לה מחיאות כפיים, יפה, דוגמנית, חבל על הזמן, השיר הבא מוקדש לך. אנחנו עוברים בדוגמנית מספר 4. תזכירי לנו את שמך? שלומית. שלומית, מכיוון שיש לך שם כזה מהמם, השיר הבא מוקדש לך. בואו נראה מה תעשי עם הקצב הבא. يا عيني يا ليلي يا مصاد عيني بنهاري وليلي حبيبي يا عيني ايوه يا عيني يا ليلي رامي شلומית, קומי שיראו אותך נשמה. بنهاري وليلي يا تعب انا وحياتك يا وليك انسانك يا تعبني خليك على رغبتك انا وحياتك يا وليك انسانك واسقيني מחיאות כפיים לשלומית, היא מהממת. حبايبنا يا معلم אין, באמת חבל על הזמן, אבל לפני שנגיע לדוגמנית מספר 5, ממי, הנה הכיסא הזה. איפה הוא? אתה עם הכובע, בוא תעזור לי עם הכיסא הזה. איך קוראים לך? דור? תשים את הכיסא בבקשה פה במרכז עם הפנים אל הקהל, דור. ומכיוון שהכובע שלך כתום, תשב גם עליו. נתאים אותו, שב. אוקיי, ואתה לא זז. תזכירי לי את שמך ממי? אורית. אורית, את קיבלת 2 אביזרי במה, כיסא ודור. תזרמי. בואו ניתן מחיאות כפיים חזקות לדוגמנית מספר 5. בואו נראה מה היא תעשה לנו עם הקצב הבא. רגע, לא סיימנו, הלאה. אני מזמינה את
גם תחזיקו ידיים, בנות, תנו השתחוויה לקהל. מגיע להם כבוד מהממות. איפה השופטים שלנו? שופטים יקרים. שופטים. אתם ניגשים עכשיו לבנות פה הקייבויות, הקאוגרלס, ואתם מחליטים למי מגיע פרס. מי לדעתכם הוא זה, הוא, היא זה, זו, זה, הוא, שיזכו בפרס היוקרתי. חברים, 5 דקות